את רגעי הפחד האלו שהלב פועם בצורה בלתי נתפסת. הדם מחשמל תברידים, הלב מתנגן לו עם הנשימה והגוף ברטט מוחלט. יש כאלו שמכירים את זה בסרטים, או בלונה פארק, שכשמגיעים את זה אנחנו ברטט כאילו זה שלנו. מה קורה כשהרטט הזה, או מה קורה כשהסרט הזה הוא של מישהו? מה קורה כשהסרט הזה הוא שלי? אני גרה על הגבול, 4 קילומטר מעזה. הרבה דברים קורים על הגבול. התנהגות האדם היא מטורפת. ומשהו טהור קורה בגבול הזה. משהו טהור בלתי נתפס. וזה דחף בלתי, בלתי ניתן לעצירה. זה דחף בלתי ליצר. והיצר מנפץ כל גבול אפשרי. כל מסגרת. היצר, הדחף הזה, יכול להרים בן אדם ממשבר. ויכול אפילו לגרום לו לצעוד צעד אחד קדימה לכיוון היעד שלו. אני גרה על הגבול. העפיפון הזה נפל עכשיו, כמו הרבה הרבה עפיפונים שקורים בזמן האחרון. זה הבית שלי. אז זה המצב שלנו. ולא משנה כמה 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 שריפות קורות בזמן הזה, אנחנו קמים על הרגליים, מנערים וממשיכים הלאה. שום דבר לא עוצר את האדם מלקום על הרגליים. אז אם יש אוויר בנשימה, אני מאמינה שבן אדם יכול לקום על הרגליים ולייצר משמעות. שום עפיפון לא יעצור אותנו.